היי, אני דנית, שותפה בביוטיפס, פורטל הטיפים הישראלי של עולם היופי. אם אתם עוסקים באחד ממקצועות היופי, כמו קוסמטיקה, איפור, עיצוב שיער, תזונה, סטיילינג, הדרכת כושר ועוד, חשוב שתדעו כי פורטל ביוטיפס מהווה פלטפורמה שיווקית חינמית עבור העסק שלכם. על ידי כתיבה והעלאת טיפים בנושאים שהלקוחות הפוטנציאליים שלכם מחפשים, תהנו ממספר רב של יתרונות, ביניהם הגדלת הנוכחות ברחבי האינטרנט, הגדלת החשיפה שלכם בפני לקוחות פוטנציאליים, חיזוק המותג שלכם, הגדלת התנועה לאתר ולעמוד הפייסבוק העסקי, בניית קישורים נכנסים לאתר ולעמוד הפייסבוק שישפרו את הדירוג שלכם במנועי החיפוש, פרסום חינם והפחתת עלויות הפרסום שלכם, והתברגות במקומות ראשונים בגוגל על ביטויים שהלקוחות הפוטנציאליים שלכם מחפשים. לדוגמה, ליטל, טכנאית ציפורניים ופדיקוריסטית שכותבת על בסיס קבוע בפורטל, העלתה לפני חודש טיפ איך למנוע שיזוף חלקי בכפות הרגליים בחודשי הקיץ. עבור המילה איך למנוע שיזוף בכפות הרגליים, הטיפ של ליטל מדורג במקום הראשון והשני בגוגל. ועבור המילה שיזוף בכפות הרגליים, הוא מדורג במקום השלישי בתוצאות האורגניות. כשהגולשים לוחצים על התוצאה בגוגל, הם מגיעים ישירות לטיפ, כאשר לצד כל טיפ מופיעה התמונה של המומחה שכתב את הטיפ, קטע אודות קצר וקישורים לאתר או לעמוד הפייסבוק ליצירת קשר. בנוסף, בתוך הטיפ עצמו ניתן להוסיף קישור על מילת המפתח החשובה לכם. ככל שתפרסמו יותר טיפים, כך תוכלו ליצור יותר קישורים ולקדם את האתר שלכם בגוגל על ביטויים רלוונטיים שונים. גם התמונה שלכם יכולה להתברג בגוגל ולמשוך אליכם קוראים נוספים. לדוגמה, כאשר מחפשים בגוגל את הביטוי איך ליצור אשליה של שפתיים עבות, מופיעות תמונות נבחרות שהתוכן שלהן רלוונטי לחיפוש, ובין התמונות מופיעה תמונה הלקוחה מטיפ שפורסם בביוטיפס. ככל שהתמונה שלכם תהיה מושכת ומעניינת יותר, ככה היא תתפוס את העין של יותר אנשים ותגדיל את התנועה לטיפים שלכם, ואף תקבל חשיפה נוספת באמצעות כפתורי השיתוף. אתם יכולים לראות לדוגמה שהטיפ איפור מלא ב5 דקות בלבד, שפורסם רק לפני שבועיים, הגיע כבר ל-140 צפיות. ככל שתקדימו להעלות טיפים, כך תהנו מאפקט הראשוניות ותזכו לחשיפה גדולה יותר. אם אתם רוצים לדעת איך להעלות טיפים בצורה קלה ומהירה, צפו בווידאו הבא.